אירופה מנצחת בקושי, עם מאמץ גדול, עם הרבה מזל. חשוב לדעת נצח את המשחקים האלה, אבל ברור לנו שאנחנו צריכים לעבוד יותר טוב ויותר קשה כדי לשפר את היכולת. מכבי חיפה עשתה את זה שוב. מכבי ניצחה את הפועל ירושלים והשוותה את שיא הניצחונות הרצופים של המועדון שעומד על 11 ניצחונות רצופים. דיברנו על זה לשחקנים ואני שמח שצלחנו להשוות את השיא ואני מקווה שנצליח בשבוע הבא לשבור אותו גם. ליגת הבורסה לניירות ערך, מחזור 19 ואנחנו בסמי עופר. כדי להבין את גודל ההישג אנחנו צריכים לחזור אחורה בזמן. האמת, לא הרבה, שנה אחת. מכבי עם 10 ניצחונות רצופים פוגשת את... ניחשתם נכון, אותה הפועל ירושלים שמונעת את השוואת השיא. אגדה יכול לכבוש, אגדה יכול לכבוש, אגדה כובש! הפעם זה נגמר אחרת. האווירה בסמי עופר הייתה כרגיל מחשמלת. החשמל הזה זרם מהיציע ישר לדשא. כדור עולה גבוה, הנה 1-0! אבל מתי בכלל נקבע השיא הזה? העונה היא 2005-2006. אהוד אולמרט הוא ראש הממשלה. במכבי משחקים אדורם קייסי, גוסטבו בוקולי, אריק בנאדו ורוברטו קולאוטי. קולאוטי רוצה, קולאוטי מקבל, יש להם אחד. מכבי ניצחה 3-1 בנתניה וקבעה את שיא הניצחונות הרצופים. בוקולי. במשחק האחרון שוב הרצף עומד על 10 ניצחונות, שוב הפועל ירושלים. עזיזה עם ההקפצה לפינה הרחוקה, והכדור של אצילי ברשת! 2-1 למכבי חיפה! אז השווינו את שיא הניצחונות וברק כבר בשיא העבודה לקראת המשחק הקרוב בבלומפילד. שחקנים יכולים לשמוח 24 שעות וגם האוהדים, אני לא הולך לשמוח, אני הולך לעבוד כדי לראות איך אני משפר את הקבוצה הזאת כבר מעכשיו.